משטרה. זה בהגדלה, נכון? הנה ולד, והנה, הנה, אני, איפה ולד? הנה, זה יום משהו מהר. איפה הוא? היה במשהו גדול. איפה הוא? נתן על זמן. כמה זה? משהו. עלק, השתגעת. יש לנו הגדלה. כן, גם לי. סגדי. לא, מהצד השני, בוא, שם פתוח. הנה יש אחד. אם הם רודפים אחרינו, אני בורח. מצלמים אותם, פאק. תיכף. רוצים לזרוק אבן ככה כמו בסרטים. כן. מה אתם עושים? מוקד ביטחון. אשכול עזרה. מוקד ביטחון, אתה יודע מה זה? מוקד ביטחון נכון 106. זה ניידת של נתנאל. בוא נצלם מה שלא בתוך הניידת. אחר הזה. אין לו אקס. יש לו תיקייה שם. הבנתי איך זה עובד. אין אף אחד שם. כי הם אוכלים שם. נכון. נסום בסלחה. סמן. צלם את הסמן. הנה מצלם. What the fuck? אנחנו בורחים. הסמן להסתכל טוב מאוד. מה אכפת? יש לנו זכות להיות כאן. הם פתחו. יש להם. בוא נשמע, יש לנו מתנה. לחוץ כאן, וזהו. צילמתי אותה. תמר, אתה הולך לעלות ליוטיוב. בואו נדבר. לא, אני באמת יכול לצלם אותו בקלות. לא, גם אני. הנה ולד. הנה ולד, פאק. הוא שמעתי משהו בחצר. הנה שלד שם הולך. פאק. הוא רודף אחרי ולד. אני צריך יותר מהר לקדימה. אתה רואה טוב? אצלנו טושטש. יש לנו טלפונים בשנים. אבל לפחות טובים בשביל זה. נכנס לתוך הניידת. הוא יוצא. מי? האיש הזה יוצא. איפה ולד? הוא ברח לשם בול. טוב, הוא נכנס לתוך הניידת. אז רצים! אז לפה. לא! פאק. לא, זה מכונית סתם. איפה? הנה שם.